אהלן. מה העניינים? אפשר לצלם? אפשר לצלם פה? מה זה? אפשר לצלם? נשאל מישהו תשאלו מישהו אם יש לו מישהו התנגדות. יש מישהו שרוצה לצלם. יאללה, צלם. יאללה, מצלם. מי אתה? אני שרון. ומאיפה בא שרון אלינו? מעין עירון. אין עירון. מכירה? אין הרבה שמכירים. לא מכירה בכלל. פרדס חנה, אני מהקצה כרכור. השני של הארץ. קודם כל אני שמח שאת מחייכת, זה כבר טוב. למה כל האזור פה נראה לי אווירה של עצבות, אז כאילו... תשמע, צריך לדעת, מצב על הפנים כולנו יודעים, צריך לדעת לחייך. בדיוק. בסדר. ומה עושים בעין עירון? זה מושב, כן. הרבה מה אתה חקלאים עושה? וזה. אני לא מושב, אני סוחר שם, כן, אז אני עובד שנים בהייטק, אתה סוחר? 10 שנים, כי אני גרוש, כן. עם 2 ילדים. זה בועה נחמדה. איך, מי את? מי את? אני חווה מאור הנר. חווה, אור הנר, זה בטח גם איזה קיבוץ או מושב. נכון, אבל בעוטף. צמוד אוקיי. שדרות, מה שנקרא. אז מה שפינו אתכם שם נכון, בדיוק עכשיו התחילו לחזור הביתה. אז אתם גרים פה באוהלים? לא, אני לא גרה פה באוהלים, אבל אני באה להזדהות עם המשפחות. את לא יושבת קבע פה, ופה יושבים מי אלה שבאוהלים פה? אני באה והולכת. כן. לתמוך, כי צריך לתמוך בעוד הרבה דברים אחרים גם, כן? ובפנים יש מהאנשים היותר קבועים, אם אתה רוצה. אולי ניכנס, איזה יופי, זה הכלב שלך, וזה כלבה? שואלי, שואלי, פוקסי. הקבוע, חווה מגניב, אז להיכנס פנימה, לראות? שלום. אהלן. אפשר לצלם? אני מצלם. לא בפנים. בפנים אסור לצלם? לא. אוקיי, אז אני נשאר בחוץ. בפנים זה פרטי. בסדר, מכבד. אני אשאל את האנשים. מה זה? מה? אלה שרוצים להצטלם. אז לא, בסדר. אני אשאר לדבר עם חווה. הם לא רוצים, הוא לא הרשה לי, הבחור. אני אספר לך על הפרויקט שמתרחש פה, מהשבוע של הקמת המעל. התחלנו בפרויקט של סורגות את הזמן לחזרתם של החטופים. איזה יופי, איזה כדור זה. כמו שאתה רואה. על זה בוא נגיד אין מחלוקת בעם, נכון? גם לזה יש על הזמן לחזרתם של זה, כולם רוצים שהם יחזרו. אחרי הנהג מונית שלקח אותי לפני כמה ימים, נו. ושאמר לי, את חושבת שצריך לתת כל כך הרבה מחבלים בשביל כל אחד שנחטף? אמרתי לו, מותק, אתה רוצה? אפשר להחליף אותך במישהו, אין שום בעיה, הוא נורא נעלב. אמר לי, תרדי מהמונית. אנחנו אמרתי, בעד בסדר. ההסכמה ולא המחלוקת, ולכן אנחנו מנסים לצרף למעגל הזה כל מי שמזדהה. כן, אבל- תראי, יש פה עניין, אי אפשר להגיד, תראי, יש עניין של כאילו שאנחנו יודעים מניסיון שהמרצחים הארורים האלה שמשחררים אותם, הם ממשיכים לפעול בטרור, וזה דם של נרצחים אחרי זה, כאילו שיהיה לנו נראה אותו זה באחריות ילד שלו. אבל כולם זה ככה. נכון. תראי, זו מחלוקת שהיא אמיתית, היא לא... זה, אני לא, אני מתחבט, אין לי עמדה ברורה בעניין. את אומרת, החטופים מעל הכל, אני חושבת שאנחנו לא נוכל להסתכל אצלנו במראה. להסתכל במראה. אתה אוקיי. יודע, החטופים הם אנשים כמוך וכמוני. זה חבר'ה שלימדתי בבית ספר בשער הנגב. נכון. זה חברים שלי משם. אבל נגיד מה עם... הצד המוסרי של בן אדם, לדעתי, הוא דבר ראשון להציל בן אדם. אבל אני קצת אולי... אני רוצה לסיים, ואז אני אהיה מוכנה גם להקשיב לך. אוקיי. אני חושבת שאם היו לוקחים את הבת שלי, הייתי מוכנה לתת להם הכל. זה גם אני. לקבל אותם. זה גם אני. כל הוריה אני חושב זה טבעי. ולכן אני מסתכלת על כל מי שנמצא שם כאילו שהוא הבת שלי. זה לא בעיה של אבא שלו. השאלה היא... זה הרמה האנושית הכי בסיסית. על כל מחבל יהיה מחבל אחר. אנחנו נהרוג 10, יתפתחו 10. אנחנו כבר, לדעתי, אני בתור תושבת של העוטף, 20 שנה... אז ככה, איך את תחזרי לעוטף עם... אני חזרתי עכשיו. איך תחזרי? כאילו, איזה סיום יכול להיות שיגרום לך לחזור לעוטף? תראה, הסיום מבחינתי הוא הסיום שמתחילים לבנות את העתיד. כי הם יהיו שם תמיד, ואנחנו נהיה שם תמיד. השאלה אם הם ייפול להם האסימון והם יתחילו לבנות את העתיד, הם רואים? אני חושבת שאנחנו צריכים לעזור לזה לקרות.
לקרות. אני חושבת שכשאני מפגיזים אותי 10 קיסרים ואני שומעת מה נופל עליהם, אני יודעת שאף אחד נורמלי ואף אחד שפוי לא יכול לגדול שם מגיל 0, 20 שנה. את מדברת בצד שלנו, של העוטף. לא, בצד השני, בשני הצדדים, אתה יודע, זה עובד בשני הצדדים. אבל גם על היפנים, הפילו עליהם פצצת אטום אפילו וזה, והיום היפנים הם נורמליים לגמרי, הם עשו סוויץ', הם עשו סוויץ' במוח אחרי זה, מקבוצה פסיכית, אבל עשו עליהם תוכנית מרשל כזאת, עשו עליהם איזו תוכנית מסודרת של חינוך, עשו להם חינוך מחדש ממש. תראה, גם בברלין לא חשבנו שישראלים ניסו לחיות שם, נכון? אז זה אומר שזה אפשרי, כמו שאתה אומר. אני אומר הכל אפשרי. וגם בברלין צריך להתחיל להסתכל על הכיוון הזה, לא להיום, לא למחר, אבל צריך לעבור... אבל זה צריך להגיע למצב שאי אפשר לאפשר לחמאס לצמוח שוב כגוף ששולט ברצועה. אישית אני מסכימה, אבל זה לדעתי לא נצליח לעשות את זה לבד, אנחנו צריכים שיתוף פעולה בעניין הזה, ואנחנו לא נוכל לעשות את זה בכוח, נוכל לעשות את זה... אבל אם את שמה את עצמך עכשיו בעמדת הקברניט, הקברניט, מי שלא יהיה, ביבי, גנץ, ליברמן, whatever, מי שנהיה, יאיר לפיד, מי שנהיה הראש, והוא צריך לקבל החלטות. אז נגיד, את שמה את עצמך בנעליים שלהם, איזה החלטות את מקבלת? אז אני מקבלת החלטה ראשונה, שאני רוצה לדעת, לחשוב, לתכנן מה אני רוצה שיהיה פה עוד 20 שנה. אוקיי. ועם הוויז'ן הזה, אוקיי. אני מתחילה לבנות את החוטים ולבנות את השיתופי פעולה. ברור לי לגמרי, גם בעמדתי כאדם הפשוט... הוויז'ן הוא קודם כל שנוכל לחיות בשקט ליד גבול, שלא יהיה לנו שכן שרוצח אותנו ושולח עלינו קסאמים וזה כל הזמן. אני מסכימה, זה חלק מהוויז'ן. לפחות את זה, אם לא יחסי שכנות טובים, לפחות את זה. אני חושבת שצריך לעבור דרך מה שאתה אומר, אבל כל הזמן צריך להיות לנו היעד הסופי. אני לא רוצה לחיות פה ולדעת שאני פה בשביל לחיות על החרב. כאילו כל על החרב. את לא רוצה שהוויז'ן היחידי הוא להמשיך לחיות על החרב. אבל אני חושבת שבשביל זה... אבל בשביל זה נראה לי צריך באמת למגר את החמאס. בשביל זה... כי זה בניגוד אולי לאש"ף, הם לא לאומיים, הם ממש רוצים מדינת שריעה מהנהר עד הים. שרון. שרון, אמרת לי בהתחלה ושכחתי, תשמע. ואת חווה, נכון? אני חווה. כן. אני מסכימה עם מה שאתה אומר, אבל אני חושבת שאנחנו מעט מדי, קטנים מדי. מעט מדי, קטנים מדי מול מה? מול חמאס? חמאס זה כלום. לא, אין מכלום. אני חושבת שאנחנו קטנים. אני חושב... מול האתגרים. תראי, אמרת לי תן לי לסיים וכאילו כבר עברו 3 דקות. בסדר. לא. אני נהנה. אני אומר זה טוב, זה טוב, זה טוב, זה טוב. שאלת אותי מה הוויז'ן. אז הוויז'ן שלי הוא להגיע למצב שנוכל לחיות פה בשקט. שלום אפילו עם שלום קר, את אומרת, כמו עם המצרים. אני אומרת שבסופו... ושהם לא יעבדו אצלנו? שבסופו של דבר זה עניין של אינטרס של כולם, של כל האנשים, לא של ההנהגות. אבל תראי, אפשר להשחיל מילה? אם אני אגמור את המשפט, אבל אם אתה רוצה, תגיד לי כל מה שאתה חושב. לא, אני אגיד לך דעה... אני לא יכולה לנסח רעיון, עוד לא סיימתי עם הרעיון, ואתה... אז יאללה, אני נותן לך את כל... עד חצי המלכות, את כל הדיאלוג. אני מודה לך. אני חושבת שאנחנו צריכים לסמן יעד, שביעד הזה לא נחיה על החרב. אני חושבת שאנחנו לא מסוגלים לזה לבד, ושאנחנו חייבים לרקום שיתופי פעולה אזוריים, עולמיים. אנחנו יודעים שהקונפליקט שלנו לא מנותק מהעולם, אנחנו יודעים שמאחריהם יש אנשים, אנחנו צריכים אנשים שיעזרו לנו, כי אין לנו משאבים כדי לעמוד אנחנו גם תלויים בארצות הברית, במידה מסוימת בתחמושת וזה, כאילו אנחנו לא יכולים. אנחנו נהיה תלויים במי שאנחנו רוצים, ואם היינו חכמים, היינו מנהלים סיכונים, ככה שלא נהיה תלויים רק באחד. זאת אומרת, הסיפור... היינו צריכים תעשייה צבאית מקומית אולי בכלל, שכאילו... אני חושבת שאסור לנו ליפול לאשליה שלבד נסתדר. אני מסכים איתך. כי זה קונפליקט גדול מדי בשביל שנפתור אותו לבד. ובגלל זה אנחנו רוצים לדעת מה היעד ואיזה דרכים אפשריות להגיע ליעד. אבל כן היה יעד שנהיה שיתופי פעולה אזוריים. היינו בדרך לשלום עם סעודיה. תראה,
גם, אתה יודע מה, ניסית ניסויים, נכשלת, אבל תנסה שוב, זה לא שנכשלים והכל נגמר, אז זאת אומרת... תראי, את מסכימה שמלחמה בסדר גודל כזה עם החמאס, אף אחד לא צפה כאילו, אף אחד לא תכנן לעשות? בכל ה-20 שנה האחרונות שהם... אף אחד לא חשב להכניס את כל כך הרבה. זה חלק מהפאשן. אבל אף אחד, אבל זה, אני מדבר איתך ברמה כלל ארצית. אין לי מושג. כאילו, להכניס, וכמה יש לנו מאז שנכנסנו לעזה הרוגים, נגיד איזה 200 הרוגים שלנו, זה... אוקיי, והשאלה זה מבחינתי, אנשים אם זה מנוהל שכל אחד הוא נכון, עולם ומלואו. כן או לא. אני חושבת שאי אפשר לנהל אירוע בסדר גודל כזה, בלי לדעת מה רוצים להשיג בסוף. אבל נכנסת אני אישית לישיבה, חושב שיודעים. אני יודעת מה אני רוצה להשיג, וכל הדרך זה אסטרטגיה איך להשיג. אני חושב שרוצים לקטוש את החמאס עד לרמה שהוא באמת לא יהיה בשלטון. בסדר. שהוא לא יצמח מחדש, כמו שאת מוציאה עשבים, לעקור אותם מהשורש, אישית אני חושבת שלא יצמחו שוב. אישית אני חושבת שזה יעד לא ריאלי, אבל כששאלת תראי. אותי מה הוויז'ן שלי, זה הוויז'ן שלי שהנכד שלי לא יגדל. אבל אם היעד הזה לא ריאלי, אז לנצח יהיה לך את חמאס בעזה. אני חושבת שהיעד הוא ריאלי, רק צריך... אבל עם חמאס את חושבת שאפשר לדבר? אז את לא יכולה לתת לו לצמוח שוב אם אי אפשר לדבר איתו. זה אומר שאני צריכה לטפח דברים אחרים, חלופות אחרות. אבל החלופות אפשר יהיה להביא אותם רק אחרי שימוגר החמאס. זה לא מה שתראה, זה לא מה שקרה בגרמניה הנאצית. בגרמניה הנאצית אפילו שיתפו פעולה עם נאצים קודמים. עם נאצים חפ"שים או עם נאצים שאולי לא היה להם ברירה ונקלעו לזה. גם השתמשו בנאצים לבניית תוכנית החלל נגיד, או דברים כאלה. אני לא כל כך בקיאה, אני רק יודעת שלא הייתה ברירה ולא הרגו את כולם, ובסופו של דבר בנו כוחות יותר חיוביים שעזרו להוביל... אז את אומרת, אפשר עדיין לקחת מהחמאס את המתונים יותר ולהעלות אותם כאילו, מה? אני לא יודעת אם הם מהחמאס, אני לא יודעת מי... אבל החמאס עדיין כרגע שולט. וזה היום... בעזה? הוא שולט ברפיח. הוא שולט ברפיח מלא, וברגע שנצא מהגבולות הוא יתפשט לעזה ולצפון הרצועה. אני חושבת שצריך למצוא... הוא יחזור, הם עדיין מפחדים ממנו. צריך למצוא כוחות מקומיים שהם אולי היום משתפים פעולה עם החמאס בלית ברירה, אבל אני לא מכירה מספיק את זה, ובכל מקרה אני חושבת שלא נוכל לעשות את זה לבד, זה אחד הדברים החשובים. ושאנחנו חייבים, כשאנחנו משתפים פעולה עם מישהו, לדעת בשביל מה, כאילו, מה אנחנו רוצים שיהיה שם בסוף. זו דעתי. ובינתיים, כיוון שאני לא הקברניט, אני סורגת את הסעיף שיחבר את הכנסת. אז מה, כמה מטר כבר יש, אתם יודעים? לפי דעתי יש 20 קילומטר. מה? 20 קילומטר? 20 קילומטר של צעיף? אז אתם תיכנסו לשיא גינס. תעשו בקשה לשיא גינס, אני חושב שאתם יכולים להמציא. זה קטגוריה. למה? קודם כל אתם... למה? לא, אבל יגידו, הצעיף הארוך ביותר בעולם, והרקע לזה זה למען השבת החטופים, וזה ינציח בגינס את החטופים הישראלים. יש לנו לפחות 20, נכון? אני חושב, 20 קילומטר זה בלתי נתפס. לפני שבוע אמרתי 20. רוצה גם קצת לדבר? גם מצלמה. הוא כבר דיבר איתנו, נכון? טוב, תשמעו. שנה וחצי. אני חייב להגיד שאני אישית, אין לי דעה מוצקה בנושא. אני מבולבל כי זה שתי מטרות שהן מתנגשות כרגע אחת עם השנייה. השבת החטופים וניצחון מלא על החמאס. ובאמת כל יום שהם נמצאים שם זה פשוט בלתי נתפס כאילו, שהם נמצאים בשבי. מצד שני... אני חושבת שניצחון שלך ואמרה ניצחון מלא על החמאס זה חלום באספמיה. לא, אני חושב שזה אפשרי. כמו שמיגרנו אותו בצפון הרצועה, ובזה אני חושב שאפשר למגר אותו ברפיח. עוד פעם, מה זה מלא? זה למגר אותו ברמה שהוא יהיה כמו בשטחים, כמו ביהודה ושומרון. זאת אומרת, עדיין יש ביהודה ושומרון חמאס, אבל עדיין מי ששולט שם בפועל זה הרשות הפלסטינית. אבל יצרנו שם אלטרנטיבה, אנחנו גם אותה לא מעודדים יותר. כי היא לא כזו ראויה לעידוד, תשמעו. אנחנו עודדנו את חמאס. תראי, גם הפתח זה לא חובבי ציון, אבל צריכה לדעת שהאש"ף זה לא חובבי ציון. ותוכנית הלימודים שלהם עדיין מסיתה כאילו נגדנו. שלום עושים עם אויבים. שלום עושים עם אויבים לשעבר, לא עם אויבים שממשיכים להיות אויבים וממשיכים לרקום מזימות. צריך לעבוד, אתה צודק, יש
השלום עם מצרים, אסד, סאדאת בכבודו ובעצמו, בא לכנסת ואמר אני רוצה לעשות שלום ולהפסיק להיות אויב. ערבי ישראל לא. אז שאבו מאזן יבוא, הם לא מחנכים בתוכנית לימוד שלהם, המצרים. יש לנו משימות שם, ויש לנו הרבה אתגרים שם, עדיין לא... כן, אבל אני רוצה לדעת שהרשות הפלסטינית היא לא עכשיו מחנכת לבילאדי ואכלו לי, שתו לי ואנחנו עוד ננקום ביהודים, כי זה לא יוביל למקום טוב, זה רק ידחה את הפיצוץ של הפצצה ל-20 שנה אחורה. זה מה שאני חושב. לדעתי אתה צודק, יש לנו הרבה מה לטפח שם עדיין, כן. ברור. לא, זה לא עשוי. כן, אז מה מביא אותך זה לפה? יותר טוב מאלטרנטיבה. אני בדרך לעיר העתיקה, אני אוהב להסתובב בעיר העתיקה. אני אוהב לדבר עם הקבצנים ועם האלה הנגנים בשקל וזל. אתם הקבצנים של המחאה, רק בלי המרשרשים. אני אוהב לדבר בכלל עם אנשים. כן. לא, אבל באמת אתם יכולים להכניס את זה לשיא גינס, אני לא צוחק. תעשו אפליקציה להירשמות לשיא גינס בסוף. מה אכפת לכם? אתם תקבלו, אבל גם עצם העניין, גם שיחזרו, וגם שזה ייכנס לתודעה כאילו העולמית, כאילו שהיה אירוע כזה, שחטפו אנשים מהמיטה שלהם כאילו למדינת אויב. נציע את זה למנהלת שלנו שאומנית. אני מוכן לבדוק עם גינס מה זה כרוך לרשום את הדבר הזה שלכם כהמצאה. 20 קילומטר זה פשוט בלתי נתפס מבחינתי. וזה יהיה יותר. ובאו בחדשות וסיקרו אתכם? לא באו מערוץ 2, מערוץ 12. באו כמה אנשים וראינו וצילמו, אבל יש המון פרויקטים בארץ. תראי, זה מדהים, אני באתי בכלל לעיר העתיקה, אני בא להסתובב בעיר העתיקה, ובאתי לבקר, יש לי חבר שעושה שיפוצים בכנסת, ורציתי לבוא למשוך אותו החוצה סתם לאיזה סיגריה וקפה שנייה, כאילו לדבר איתו, והוא לא התפנה. אז אמרתי בחזור, אני אראה מה קורה פה, ואני כבר מהון להון, אני מצלם אתכם כבר 18 דקות. ככה החיים, אתה רואה? מתגלגלים, רולינג סטון כזה. ואיך קוראים לך? אותך אני לא... אילנה. ומאיפה את? אני מכאן, נולדתי בארץ הזאת. ירושלמית? לא, מירושלמית? יפה. ואת מאיזה... חווה, מאיזה מקום אמרת? אור הנר. איפה זה בארץ, אור הנר? ליד ירושלים? בעוטף. אור הנר זה בעוטף, נכון, אמרת שאת מהעוטף. אור הנר זה פחות מ4 קילומטר מגבולה, זה לשעבר. 4 קילומטר, יאללה, לחיות ממש... עכשיו בדיעבד ממש לחיות על הלוע הארי. על הלוע של ההר געש. לא, על הלוע של העתיד, כי אנחנו צריכים לבנות שם עתיד. כולנו יושבים על לוע של הר געש, זה בדיוק מה שאנחנו לא מבינים. כל המדינה. כולל נירון. תראו, אני מדבר הרבה עם ערביי ישראל, לא עם ערביי השטחים, ואני מוצא אנשים פנטסטיים. עכשיו צריך... אני עבדתי שנים עם ערביי ישראל. יש לי סטודנטית שהיא בדואית יושבת. כן. היא מסיימת... והרבה שלא מקובל עליהם לחלוטין מה שנעשה בשביעי לעשירי. נכון. זה אומרים, זה חד משמעית לא הם. רק צריך לעזור להם ולא לעשות אותם שונאים שלנו. אני עבדתי שנים איתם על תוכנית לימודים משותפת לאזרחות. את יודעת כמה סיפרתי לך? כן, סיפרנו. ניסינו לחבר תוכנית שאפשר יהיה... אבל מה אתם חושבים צריך לעשות אופרטיבית מחר, שבוע הבא? מה צריך לעשות? צריך לקבל... לא, בחירות זה תהליך בירוקרטי שלוקח חודשים. נכון, בגלל זה צריך... יש דברים יותר טובים, אנחנו לא נציע. לא, בחירות זה... רגע, ואת חושבת שמי שיחליף את ביבי יעשה עבודה יותר טובה? אין לי שום ספק. באמת? למה? מי? תני לי שם. אנחנו לא מעמידים... תני לי שם של מישהו שיעשה. אין לי שם ספציפי. את מבינה? אבל את מבינה את הקשר... לא נעים לי להגיד לך, כל אחד. למה את חושבת? חוץ מעדה שלמה... למה את חושבת? אבל איך את לא מסוגלת לתת לי שם קונקרטי? מפני שיש כל מיני מועמדים את לא חושבת אבל זה... שנמצאים עכשיו בצל, וברגע שאור השמש יטהר את ה... שהם לא נמצאים בכלל בשורה הראשונה. הם נמצאים שם והם יכולים לעשות עבודה יותר טובה. אבל הם לא בשורה הראשונה, אולי הם בכלל במושבים האחוריים. כל אחד אחר יכול לעשות עבודה יותר טובה. אנחנו צריכים שיתוף פעולה בין
אבל את חושבת שהם יעשו את זה אחרת? נגיד יאיר לפיד פתאום ראש ממשלה, הוא יעשה את זה אחרת? אנחנו חושבים שאנשים יבינו שצריך לעבוד ביחד ולטובת המדינה, אבל הם עובדים ביחד, אני חושב. ובלי הלחצים הקואליציוניים שיש היום. אם מישהו היה עובד ביחד, ביום שפרצה מלחמה, היו משנים את התוכניות. תגידי, אבל בואי, אני אהיה קצת פרקליט של השטן לצורך העניין. נגיד שאנחנו מקבלים את דרישות החמאס ונסוגים לגמרי אחורה, בתמורה לשחרור החטופים ושחרור אלפי מחבלים. זה לא קצת לשפוך את הדם של החיילים שנפלו כאילו לשווא? אתה יודע מה? דיברתי עם מישהו שהוא השתחרר קצת לפני פינוי הרצועה. ואז היה הפינוי של הרצועה, איך שקוראים לזה? התנתקות. והוא אומר, בהתחלה חשבתי מה? 3 שנים הייתי פה, וכל מה שאמרו לנו לעשות זה כאילו, מה? זורקים את הכל, זה לא תקף. אבל אחר כך הבנתי שבעצם חושבים קדימה ומנסים לבנות משהו, הצליח, לא הצליח, זה סיפור אחר, אבל אי אפשר רק בגלל מה שהיה, ולהפך, אני חושבת שאלה שמתו הקריבו את עצמם. אבל אלה שמתו רצו לראות את חיסול החמאס, אני חושב. כל אחד רצה. הם היו ברעל בעיניים בשביל לדעת שהמשימה שלהם זה שהתושבי העוטף יוכלו לחזור חזרה ואין חמאס שמאיים עליהם. כל אחד שמור לו הזכות שיחשוב מה שהוא חשב, ולא אתה ולא אני יודעים את זה. אבל אי אפשר בשם הנקמה על מה שהיה. לא נקמה, זה לא נקמה. זה לא נקמה. להמשיך... אבל זה לא נקמה, זה משהו ענייני. אני רוצה לחזור לעניין הזה. אני אתמול הבאתי... אני הולכת להביא לי קוסטה. מישהו רוצה קוסטה? אני אשמח לקוסטה, האמת. את רוצה קוסטה? לא, תודה. הבאתי נורית, רק אני אגיד לכם, הבאתי נורית ספר שנקרא Team of Rivals. איך? Team of Rivals? כאילו צוות יריבים? והספר עוסק באיך האיש המופלא הזה, שהוא כמובן לא ביבי, אלא אברהם לינקולן, הצליח לאסוף סביבו את יריביו ומתחריו וליצור צוות שהוביל את... זה סיפור אמיתי? לגמרי. זה ספר היסטורי. על מי? על מי האיש? על לינקולן. לינקולן? לינקולן, כן. לא לינקולן. אברהם לינקולן? כן. מדברת? כן. המשחרר העבדים? ואני נתתי לה את הספר בגלל שהוא כל כך רלוונטי לנו. מפני שזה בדיוק מה שאנחנו לא צריכים לעשות. אנחנו לא צריכים ליצור Team of Rivals. אנחנו צריכים ליצור וזה מה שצריכים לעשות. בדיוק. לקחת אנשים שהם שונים ואפילו מתחרים ולרתום אותם. בדיוק. ולכן הספר הזה מרתק. פשוט מרתק. הבאתי אותו, אמרת לה נורית תקראי, את מכירה את נורית ודעותיה. לא נורית ביתי, נורית של אלכסה. כן, כשאמרת ודעותיה הבנתי. כן, זהו. להביא לך גם לשתות? לא ממש תודה, אני תכף אחלק איתך בסנדוויץ' אם תרצי. אוקיי. זהו, אז הבאתי את זה לחברה שסורגת איתנו כאן, מפני שזה בדיוק... אז רגע, אתן סורגות בנפרד ומחברות את הסריגים? כן. גם אמא שלי סורגת. תסתכל על כן. הכדור. זה הכדור, ותראה שיש כאן ופה יש כדור. ידיים שונות. אבל זה אני לא רואה פה, לא יכול להיות, זה לא 21 קילומטר. לא, יש כאן עוד 20 כאלה בתיבה. בתיבות פה? בתיבות, כן. וואו, זה פשוט לא ייאמן. כאלה, וגדולים מאלה. זה סבתא סורגת על סטרואידים, מה שנקרא. אז תראה, יש כאן קבוצה, בוואטסאפ שלנו יש בערך 100, בגרעין הקשה יש בערך 10. אני באה לכאן כמעט כל יום. כן. חווה גם הייתה באמוניה עכשיו, חזרה לאור הנר, חווה שלנו. היא חיה שם עכשיו, בעוטף? הוריה שם. ההורים נשארו? הוריה חזרו. ההורים נשארו. לא נשארו, חזרו. חזרו. פונו וחזרו. הם לא נפגעו באופן ישיר, אבל חווה הייתה בממד שעות עם הנכד שלה. אבל פלשו להם לקיבוץ. לא פלשו, לא הצליחו לפלוש. עברו סביב. הכיתת כוננות בלמה אותם או שפשוט לא הצליחו? הם עברו סביב איכשהו, זה כנראה, אני לא מכירה את המקום, זה כנראה על גבעה. איזה מזל. ממש מזל משמיים. וחווה הייתה עם הנכד שלה בממד, זה לא משחק ילדים. כן. והם פונו, הם היו בטבריה ואחר כך הם היו כאן בירושלים, הקיבוץ. כן. והם חוזרים לאט לאט. אז חווה עוד יש לה ילדים שנמצאים בתל אביב, אבל היא חזרה, היא נמצאת כמה פעמים שרואים ההורים, כדי לעזור להם להסתגל חזרה. הם חזרו הביתה, ההורים המבוגרים יותר מבוגרים ממנו. כן.
סיפור, בקיצור, אז חווה באה מאור הנר, עכשיו היא באה קצת פחות, כי היא צריכה להיות עם ההורים. אבל היא גם הייתה הרבה פעמים, ויש עוד בערך כ10 אנשים, הייתי אומרת, שבאים קבוע. ואז עוברים אנשים ורואים שאנחנו סובלים, נשים בעיקר, לא נעים לי להגיד, והם מצטרפים אליהם. נשים רואות. נשים בעיקר, כן. מעט מאוד גבוה. אנשים איבדו את תשומת הלב, את היכולת לקלוט פרטים נראה לי קצת. לא מבחינים בזה. צריך להסתכל מעבר למה שרואים ראשון בעין. ואני לא מהסוגים המובהקים בכלל, אבל כשבאתי הנה... אני גם לא שמתי לב שאתם סורגות, עברתי פה, לא שמתי לב, רק נכנסתי פנימה והתחלתי לדבר ופתאום כאילו, וחווה סיפרה לי. כשאנחנו מעט, הרבה פעמים אנחנו יושבות בחוץ על המדרכה. בעצם זה התחיל מזה שביום שהקימו, יום אחרי שהקימו את המאהל, אני באתי לראות אם צריכים אוכל. כן. ואמרו לי שלא, שיש להם כל מה שצריך. וישבתי כאן ולא ידעתי כל כך מה לעשות. ואז באה האומנית הזאת, אלכסנדרה, ואמרה, בואו נתחיל פרויקט מיוחד של סריגה, לסרוג את הזמן. לסרוג את הזמן. עד החזרת החטופים. והרעיון מצא חן בעיניי. ואתם פשוט תשבו בו ותסרגו עד שהם יחזרו. זה יכול להיות גם אולי 100 קילומטר. אנחנו כן עשינו לנו גבול של החוט יחבר בין הכנסת לבין עזה. איזה נקודה בעזה, אל תשאל אותי. וואו, מה המרחק מהכנסת? 80 קילומטר שיחבר בין... ותפרסו אותו? עשו מבצע פריסה? פרסתם וגלגלתם? פרסנו וגלגלנו. בשביל למדוד? מסובך. לא בשביל למדוד, בשביל לקשר חוטים. לקשר את המעל. תשמעו, אני לא מבין איך זה לא מסוכר בחדשות הדבר הזה. זה פשוט אחד הפרויקטים המרשימים ביותר אני חושבת תראה, הגיעו אלינו כמה עיתונאים וראיינו ושאלנו. מרשתות זרות, את אומרת. בטוח, ראשית כל הופענו באיזה... אני אבדוק אם אפשר לשלוח את הסרטון הזה למערכת של ערוצי הטלוויזיה. הייתה כאן... שרון קבל כוס תה, מה זה, בצרפתית הבאת את זה? אני אקח עם הכלב וזה, אולי תשאירי לי אותו. תודה רבה. הוא אוהב לבוא לעשות תה. מסתובב קצת על לצערי קניתי כלב. לא, הנה הקפה שלי. למה לצערך? לא, כי הבן שלי מאוד כועס שקניתי ולא אימצתי. אהלן. הבנתי. את מצולמת. תראי, גם ביתי קנתה. 7 שנים אני במאבק הזה. את ראית את הלברדורית הקטנה, כן? זה ביתי רכשה עכשיו. לה היו פשוט קודם 2 לברדוריות. אחת שהיא רכשה ואחת שנולדה הומלטה אצלה בבית. הבת שלה קודם. אז תקופה מסוימת היו 2 לברדוריות, אמא ובת. לפני כמה חודשים נפטרה צעירה יותר. אפשר להביא את הרבות כיסא. לא, אני יוצאת עם השלט שלי פה בחוץ. נפטרה צעירה יותר, והיא לא התכוונה לקחת. אבל הנכד שלי בעזה, מהיום הראשון, ובתי חשבה שנהיה לו נורא נחמד שהוא יחזור הביתה ויהיה כן. אז היא קנתה את הכלבונת הזאת השחרחורת, המתוקה. אני אגיד לך את האמת, היה לנו כמה ניסיונות לא טובים עם כלבים ממצים. בת אחרת שלי... פה זה גם אזור ללא צילום? פוטנציאל למה? פה זה גם אזור ללא צילום? לכמות. פה זה פרלמנט? מה זה? זה לא, הכמות לא משפיעה. מה שמשפיע זה הכמות פה, שיסגרו את הכנסת. אז עד אז לא יקרה. אולי נסתדר בלי כנסת. אולי בלי כנסת נסתדר יותר טוב. אני כבר שלחתי את המיקום לחיזבאללה, שישתתף פה איזה ברקן. תגיד, יש מצב לאיזה סיגריה? אני... הופה, תודה. בשביל מה לעשן? לא הבנתי. זה כיף, יש לך אש בקצות האצבעות. איך נשלח לך טיל? לא יש יותר מדי. חכה, אני גם יודע להדליק עם זה. אני אקח לי את זה, שמענו אותך שאני אחזיר את זה. חתיכת פרויקט עושים פה עם הסריגה. איש באמונתו ישרוד. כן. אמרתי להם שהם יכולים להכניס את זה לשיא גינס. קטגוריה חדשה. אני בטוח שכבר עוד מישהו עשה את זה. 20 קילומטר? אף אחד לא עושה. יפה. ספר לי על מצוות פדיון שבויים.
זה מכוון. תראה, אני גם כשאני מסתובב בכנסת. בגלל התקציב. מאיפה היא? מה המקורות שלה? לא, אני רואה זה מדאורייתא, זה... המון מטיילים. עוד כמה מצוות, מצוות כי דאורייתא? מזמינים אותם לבוא לכנסת. דאורייתא זה אומר מהמקרא, נכון? 80% מהאנשים שאני רואה שם, הם כבר סוגות או קורבן. זה מהדברים שמשה כאילו... וזה לא ציווה את העם? חברי כנסת או חברי כנסת, הם פשוט מוזמנים. יפה. איך אני יכולה להיכנס לשם? אני חושב שצריכים להרים שלטים, אל תשלח ידך אל הנהר. תרים. יש מספיק אנשים שאומרים מה צריך להרים, צריך להרים. אני ארים. מעולה, תרים. יש פה הפגנה ב7. ואז יראו אותי בווידאו. הפגנה על החטופים. מה זה משנה? ב7 אולי אני אספיק להגיע, אני הולך לעיר העתיקה. במקור באתי לעיר העתיקה. אני אוהב להסתובב שמה. תסתובב שם עם שלט. לא. אני אוהב להיות בקבוצה בדברים כאלה. אני שאני מסתובב שם, אני מדבר עם הפשוטי העם, עם הקבצנים, עם אלה שמנגנים, בשביל להתפרנס. אני אוהב לשמוע את הסיפורים של האנשים. מה הסיפור שלך? אין אדם שאין לו סיפור. אתה נולדת דתי או חזרת? נולדת? אני מפחד ממצלמות, אני ראיתי זה פחד אז לא, ממצלמות. למה? זה פרטי, זה לא, אני בן אדם פרטי, אני לא שייך לאיזה ערוץ תקשורת. אתה מעלה את זה בכל מיני... מעלה מקסימום לפייסבוק שלי. תאמין לי, אף אחד לא עושה לי לייק אפילו. יפה. טוב. אני חוזר לבנות שם, לקצ'קריה. תודה על הסיגריה. כיף. ביי. בריאות. תודה. באמת לבריאות. אני לא מבינה, מה קרה לכובע? אז אתה יודע מה? תביא מחר איחוד ומחר. אין לי חוט במחר. אני לא הבנתי, מה קרה לכובע? היא הרסה לי את הכובע. היא הרסה לך את הכובע? האישה הנחמדה הזאת? נחמדה, אבל הרסה את הכובע. אז יאללה, תביאו אותו. אז תתן את הדין, בבוא השעה היא תצטרך לתת תשובות, גם כן. מה אתה מצלם? זה בשבילי. מה? מצלם את ההתרחשות. ומה אתה עושה עם זה? מעלה את זה לפיד שלי בפייסבוק, אולי מישהו יסתכל. יעשה לייק, יעשה שייר. אני מביא לך את הכובע, תכף תראה אתה מה היא מפחד להיות עושה לי. מצולם? אני לא... זה לא תקשורת. אני לא אוהב להיות. אני לא מקבלת. אנשים מפחדים להיות מצולמים, אתם פה קהל נוח. אני לא הולכת להיות קהל נוח יותר, כי אני הולכת לאכול סנדוויץ'. נו, זה הכי נוח, את תהיי שבעה. טוב, כי אני ממש חשבתי עלייך שרכשתי את הדבר הענק הזה. אי אפשר אני לפתות אשמור אותך? לאחר כך. אוקיי. אמרתי חווה בזה, אני אביא לה חצי סנדוויץ', אני לא אני יודעת אסכם. אם אני עוברת מאצבעות את לא מאמינה שהחמודה הזו מסוגלת לקלקל משהו? ממש לא. אז הנה, אתה רואה הוכחה לייב. איזה שם הוצאתי לייב. לעצמי. לייב, ככה נראה לך כובע? לא הבנתי. זה סוג חדש של כובע. בקיצור, לא קחי את זה מבינה מה הביתה, קרה. תעקפי את זה, אני לא יודע. אני אקח את זה הביתה, מעולה, הכי טוב. אימא שלי תפתור. טוב חברים, נראה לי נסכם את הסרטון הנחמד פשוט הזה. צריך לעקוף את המקום שזה סתום, כנראה זה תפור שם, זה מה שאני מבין. ומה שאבנר אמר, שזה נכון שזה מעולם לא היה מושחל, אפשר לשים כזה לא, זה היה בצד מושחל השני. ומישהו משך. פה, במעל. צריך סיכת ביטחון. זה לא עובר, יש מקום זה לא שזה- עובר? יש מקום שזה סגור. אז צריך לחתוך את זה. אמא שלך תדע מה לעשות. אז תחתכו ותעשו לו בייפס כזה. נכון, זה מה בדיוק, צריך שאמרתי. לעשות. יוצאים מחור אחד וחוזרים מחור שני. בדיוק. כמו שהחמאס עושים בעזה. תעשי כמו מנהרה, שעשו לי בקיצור. בלב. כמו שעשו לנו בלב. תשמע, בואו נעשה דימויים אחרים, כי אני כבר יאללה. לא עומדת בזה. נכון, את צודקת. טוב, אז כבר לא מעל מנהרה. איך קוראים לכבודו? דוד. דוד. שם אז מעולה. לא מנהרה, אז מה? אבל איך חור. זה הגיע לכאן? מה, את שואלת אותי בתור מה? תופרת? פתח מילוט. שאבנר יבוא. תעשי שני פתחי מילוט. אני אתחקר את אבנר. אמא שלך יותר חווה, חכמה לא מתאים מכולנו, היא לך לעשות תעקוף את זה. פוסט-פקטום אנליסיס כזה. אימא שלה? כן, היא אמרה בחיים? נכנסת. אמא שלה תיקח, זה מה שהיא אמרה. בת כמה אימא שלך? אמא שלי בת 88. אבא שלי בן 91. אבא בסדר. שלי בן 90. אבא שלך בן 100? כן. וואלה, שיבדל חיים ארוכים. 92, אבא שלי 92. כל הכבוד. ניצחת. העיקר צחוקים. באנו לצחוק קצת, אפילו בזמנים קשים. אבל לא מצלמים אותי אוכלת סנדוויץ', יש גבול.
לא בסדר. סתם סנדוויץ', סנדוויץ' מהספרייה הלאומית. תשמע, יש להם סנדוויץ'. אמא שלי אמרה כן. בגיל 88 כן. שהברכה עד 120 זה כללה. למה היא רוצה יותר? לא, היא רוצה פחות. בתנאים הנוכחיים של ה... היא בגיל 80 והיא נפטרה בגיל 90. אני הכי אבל מקנא, היא הייתה סיעודית בסוף. אני הכי מקנא באלה שאומרים עליהם, ראש טוב. אתה יודע, אם אני, יהיה לי אלצהיימר, אז יש הוראות למשפחה. טוב מאוד, את לגמור את חכמה. העניין. את חכמה. כי זה דבר... למה? אלצהיימר זה מעולה, את מכירה כל הזמן אנשים חדשים. אני גם ככה מכירה אנשים חדשים. לא צריכה שזה אלצהיימר. זה לאידיוט מקצועי. הנה, הוא מודה על עצמו. כן. אני לא אמרתי כלום. תשמע, הומור זה דבר רציני. תשמע, אבא שלי בן 100, וכבר שנתיים הוא און אוף כזה. אז אותנו הוא מכיר, הוא מזהה והכל, אבל הוא לא זוכר מה היה היום, לפני שעה, לפני שעתיים. אתה יודע שיש היום כל מיני תרגולים לזיכרון קצר מועד וזה. תספר לאבא שלי. הם לא מוכנים, האגו לא מוכנים. אבא שלי כאילו דוחה את זה על הסף כאילו וזה. מה, אני בסדר גמור? בסדר גמור לגבי מה? לגבי מה שהוא יכול להגיד, זה הכל. כן. אני באמת, זה הפחד הכי גדול שלי. בטח, את צודקת. אני אמרתי לעצמי עד גיל 80 והלוואי ונתפגר למחרת. לא, זה אתה שם לעצמך גבול. תראי, אבל בתכלס את לא צריכה לזכור. אני בת 84 עוד כמה חודשים, ואין שום סיבה שאני אגיד... אבל מה זה חשוב זה לא לזכור? איך שאני נראית, זה לא חשוב איך אני מרגישה נראית. מצוין. אילנה, הראש שלי עובד. יש לך מזל. אבל הראש יכול לעבוד גם בלי זיכרון. לא תזכרי מה היה אתמול ועדיין תהיי צלולה. לא, תראה. אני רוצה מה שמתכוונת. בטח חווה מבינה בספר מה, את מבינה בענייני להכיר את הילדים ואת הנכדים, זה מה שהיא רוצה. כן, גם. שהם לא יהיו זרים. ולראות מה היא עושה כל כי הזמן. הזיכרון שלי כן נפגע, אבל דברים אחרים פחות. אפילו אני בגילי, הזיכרון שלי הוא לא בהכרח כזה. אני לא זוכר לגמרי מה עשיתי כמה שבוע. אתה? 50 כמעט. להבין זה טעונים הכל? לא נפגע. תודה, זה מחמאה להגיד זה הכל. אני לא יודעת, אני מנסה לזכור. אני בן 49. נו, עד 49 וחצי אני. תשאלי אותי מי כתב את זה. זה הכל? נו, אז אתה אבא ילד. שמעת אותו? אני אומר לו שאני בן 49 כי הוא בן 50. והפטי הזה שאמר על עצמו שהוא אידיוט מקצועי, גם מאמין. אני נותן אמון קודם כל, אבל you can fool me once. אני בן 70. בן 70? בוא'נה, אתה נראה טוב. ראית החנפן הזה? אתה צריך, תראה, תצטרף למעל. פה חנפן זה תכונות חיוביות. זה ראשי תיבות של... זה תכונה לא של- זוכר. זה תכונה של הסתגלות. של סטגלטן, חנפן הוא סטגלטן. הסתגלתן, כן. יפה. מה קרה לך? ואת עברת משהו אחר. את רואה? לקחתי את ארבעת האצבעות והעברתי את זה. דוד, למה אתה לא סורג איתם? מקצוע נשי? עכשיו רגע, הנכד שלי בבית ספר למד לשרוד. סרוג? הבן של... הנכד, כן. אני שהייתי ילד, אמא שלי לימדה אותי, אבל אני לא זוכר. הנכדה ברור? שלי, כי הם לומדים לסרוג. הנכדה שלי, הוא אוהב שהיא את זה. שמעה שאני לא, יש גם דעת אורחרי, היא שמעה שאני לא יודעת לסרוג על האצבעות איתם. תשמעו, זה סבתושית. המושב הכי כיף שישבתי בו. לפחות היום. לא לימדו אותם. יופי. את יודעת, פעם ראשונה תבוא בחיים לבקר, שאני רואה נהיה שמישהי פה. סורגת עם כל פעם שאני מגיע לעיר העתיקה אני נותן צ'ק עליכם. בלי להסתכל. גם אני. מקווה שלא תהיו פה אבל. מלא. גם הנס. אז צילמתי לנכדתי. שלא ואומרת, נצטרף "מה, לא להיות." ידעת? אני יודעת את זה מכיתה. אני חלוק עליכם לגבי הנושא של הבחירות, אבל בסדר. נסכים שלא לא להסכים. בעניינים. לא תראה, בעניינים. אתה רואה את זה? כן. זה כל אחד הוא קצת אחר, וכולם סרט לבן, קצת יותר צהוב, סריגה כזו, אז גם אנחנו לא יכולים להסכים בכל דבר. הכי חשוב זה לחשוב קדימה, ושאפשר לחבר. ולכבד אחד את השני, ושאפשר לחבר אחרת, אותנו. אני חושב שבקלות אפשר לחבר אותנו כולנו. יש לנו פה מצוקה משותפת לכולם. יש ויכוחים על הדרך, כל הדרכים אבל בסוף מובילות לאותו מקום. לירושלים. לירושלים. או לרומא. חנה, זה התה שלך? לא, זה של שרון. זה שלי, פשוט אני עם הסיגריה ואני עדיין מצלם. רגע, אחרי זה אני ארים אותה. הצילום המטופש שלך. הרגע אמרת שאני אידיוט, אז מה אתה מצפה שאני אני לא אעשה? אמרתי, אתה אמרת. לא, אתה אמרת ואני פשוט הנהנתי. לא? אמרת שאתה אידיוט מקצועי. מקצועי? כן. לא, האמת שאני לא מקצועי, אני חובבן. מה אתה עושה בחיים?
אני פנסיונר, מה אתה עושה? 70, נכון, אתה אמרת 70. כן. אני מהנדס תוכנה. ואיפה אתה עובד? חברת הייטק פה? בתל אביב, לא. האמת שהבסיס שלה בירושלים, אבל הם פתחו משרדים בתל אביב, אז אני מגיע לרכבת השלום, וזה במגדלי אלון, זה נקרא. זה ברחוב יגאל אלון שם. אני יודע איפה זה, ליד משרד החינוך. אני לא יודע, אבל יש שם... משרד החינוך זה יגאל אלון 30. יש שם BBB אולי, אם אתה מכיר, וזה ליד. אני חושב שאני יודע איפה זה. זה שני מגדלים שהם טיפה אז כל עקומים יום- כאלה. כל יום אתה נוסע מוטל? מפה לשם? לא, אני היברידי כזה זה נקרא. זאת אומרת, אני עובד חלק מהזמן מהבית וחלק מהזמן אני מגיע למשרד. ואיפה אתה גר? בעין עירון, שזה ליד קרקור. רחוק. כן. מקווה שלא ייתנו לי דוח, שמתי פנגו, אבל היה שם מיליון אופציות. היה עד 7, עד 5, עד 6. אבל תסתכל על השלט, עד איזה שעה הוא כותב. איפה לא, חנית פה? אתה רואה, אני גם עצלן. לא, חנית פה? כן, יותר למעלה. אני אלך לראות. אבל בכביש הזה. כן. אני תכף דקה, אני אסתכל לך עד איזה שעה. חווה את מפסידה. אתה יכול לשנות זה מפה, סנדוויץ' אתה יודע. השנה. דקה, אני אגיד לך. תראה, מקסימום אני אקבל דוח, אני אערער, כי משהו אני... עם איזה פלפלים כלואים מאוד מופלא. בסדר. אני רוצה לראות מה השלט שלה. מה השלט שלך? למה את חושבת שהוא סכנה לביטחון המדינה? זה לא צריך אפילו להביע את זה, למה? לא, תני נימוק. אני לא בעד מייצג אותו. אז אני הלך תמים שכאילו שואל למה. מה שקרה לנו בשביעי לאוקטובר, זה לא מספיק שזה... אבל זה היה עניין מערכתי, כולם חשבו ככה. כל מערכות הביטחון, כל הזה, כולם חשבו שזה עמוד עבודה שצריך לעבוד איתו. לא חושבת שזה, אתה צודק. ביבי מימן את החמאס כל אבל השנים. גם לפני 7 שנים... ביבי בנה את החמאס. החמאס זה ביבי בנה. אבל את יודעת שרוב הכספים, אני אתן לך נתונים קצת, רוב הכספים שמגיעים אליהם, הרבה מהם מגיעים לאו דווקא מהמזוודות האלה, מגיעים מה... לא משנה. גרוש הוא הביא לשם בשביל להגנה עצמית. בסדר, אבל גם בשביל אחרים להחזיק את הביאו. עצמו. גם ב... רציתי לדעת אני לצורך העניין מסנגר עליו כי את פשוט הקטגורי. רציתי לדעת אם את בירושלים, שתבואי והוא לראות אמר, אותי, כן, כאילו הבן שלו היה בכנסת. עד לפני שבועיים. התיאורים של כולם. שרון, עד 6. עד 6. עד 6? זה מה שעשיתי. יפה. והוא מטפל ב... מסתבר, לאט לאט מתגלה שאני שקרן. זה לא משנה, בסוף אתה... בדיוק. תקלה בזה, תקלה בזה. וואי, נראה לי זה יהיה וידאו שלא, אני לא אצליח להעלות אותו. מאיפה היא לוקחת את האנרגיות לזה? מאיפה את היכולת זה הנפשית? כאילו הכמות של הדברים שהם נחשפים לזה בפני עצמם, אבל בסוף אתה... בדבר הבסיסי, לגמרי, אני חושבת שזה הדאגה שמלווה אותך כל שנייה. פשוט כל שנייה משחרר, אין רגע שאני לא חושבת, פשוט אין. מה זה? רגע על מה? הנכד שלי. שהוא בעזה? מה? פחד מוות. זאת המילה. זהו, ברגע זה אני יכולה לדבר על זה. פשוטה כמשמעה, מה שנקרא. ברגע זה הוא בבית. תודה לאל. אז מכיוון שברגע זה הוא בבית, אני יכולה לדבר על זה בשוויון נפש יחסי. מה? מה אני עשיתי כאן? שרון, אתה יכול להראות לי את הדף שלך? את ה? את הדף שלך. איזה דף? אמרת שאתה מעביר את כל הדברים לשם. יש לך תיכנס, דף, לא? שרון סלמון בפייסבוק. שמע, סתם, זה לא דף, זה כל אחד יש לו דף, כל מי שיש לו חשבון בפייסבוק. זה לא דף כזה מקצועי, באנגלית או בעברית? באנגלית, שרון סלמון. סלמון או סלמון? סלמון, S-A-L-M-O-N, כמו הדג. ותחפש, זה בטח יש הרבה אמריקאיות וזה, אני לא יודע. שרון וגם שם של... שזה שרון, כן, שם של בת, אבל אתה תראה אותי, תראה תמונה שלי עם הילדים שלי. במילה אחת או שניים? לא, עם רווח. סלמון. דווקא דג טעים, שתדע לך. הנה, זה הראשון, כן, כן, עם הילדים. כנס, גם תהיה חבר. תהיה חבר, תן לייק. עזריאל, וואי. אריאל, לא עזריאל. טוב, יאללה, חבר. אתה צריך לאשר אותי. אבל אני חושב שהדברים הפאבליק אתה תראה. איפה הדברים האלה? איפה הדברים האלה שאתה שם? אתה מעלה לדף, מעלה פוסט. אתה אף פעם לא העלית פוסט בפייסבוק שלך?
מה שאתה, הסרטים שהעלית, איך אני רואה את זה פה? לא העליתי סרטים, כאילו, וזה. אז מה, את זה תעלה? את זה אני אעלה. ייקח הרבה זמן לעלות, זה כבר 44 דקות. הגזמת, מי יראה את זה? אני מעלה בשבילי. אתה מכיר את השיר "אני חבר בחברת עצמי"? כן. של אפרים שמיר. שעכשיו המצאת. לא, של אפרים שמיר. רואה תמונות בעיני רוחי. אתה מכיר את הביטוי, אני לא אהיה חבר בשום מועדון שמוכן שאני אהיה חבר בו? כן, זה אני מכיר, זה כן. דבר חכם. לא יודע מי אמר אותו. נדמה לי מישהו זה ג'ורג' ברנרד שואו כזה, או לא יודע. איך קוראים לו? מהביטלס או מישהו, נדמה לי. וואלה? כן. אפשר לשאול את צ'אט GPT. אתה מכיר? כן. אני לא יכול עכשיו, אני תקוע עם היד בתוך חצובה. אתה יכול לעשות הפסקה. אני מפספס פה דברים, אני אעשה הפסקה. אז איפה אתה גר? פה בירושלים. ירושלמי. יפה. אתה חושב שהחבר'ה האחרים יעשו עבודה יותר טובה מביבי? מנתניהו? קודם כל שיחליפו אותו ואחר כך נראה. תמיד לכל אחד יש מחליף, גם לביבי. זה אין ספק בכלל. שפעם הוא היה טוב, ועכשיו השאלה... אז מה אתה אומר, שזה עניין של התארכות הקדנציה כאילו? זה הבעיה? התארכות השלטון. שלא יאריכו, שיעשו בחירות עכשיו, זה הרעיון. אני חושב שהיה בריא אם היה בחוק 2 קדנציות. כמו בארצות הברית. אחרי שאכלנו... שבחוק זה יהיה. אחרי שאכלנו את ה-17 שנות ביבי, אז יעשו את החוק הזה אחרי זה עם חוקה. זה יהיה כתוב בחוקה. תראה, אני אובייקטיבית לא השתכנעתי שאכלנו אותה. הכל ביחד. מסכים איתך עם הרבה דברים. דרך אגב, חוקה רצו לעשות כבר ב-49, אבל לא יצא. תנחש למה? דתיים. בן גוריון אני יכול להגיד. לא, בן גוריון לא הצליח לשכנע את החרדים, את הדתיים. אז בן גוריון, כמה שהוא היה חזק וזה, אפילו הוא לא היה חזק מספיק. תשמע, זה מדינה עם מלחמה וזה, זה לא פשוט, הכל ביחד. ותחשוב, ב-49 עוד היינו בתוך מלחמת השחרור, לא? נכון, זה מה שאני אומר, כן. שמע, זה לא כזה פשוט, פוליטיקה. נכון. טוב, בסוף אנחנו עם אחד. ורוצים להרוג אותנו, לא משנה אם אנחנו ימנים או שמאליים, או מרכזיים, או whatever. לגבי האחרים אנחנו עם אחד, אבל אנחנו עם אחד? כן, תמיד בעם היו מחלוקות. אפילו 2 יהודים בבית כנסת, אתה יודע, יהיה להם כל אחד בית כנסת משלו, למה לא מסוגלים להשלים ביניהם כאילו על הזה. איך קוראים לך? קטיה. קטיה. אני עליתי מברזיל? לפני 38 שנה. הבאתי איתי 3 ילדים שהיו בין 12 10. שעלית? כבר עלית עם הילדים? אני התגרשתי כדי לעלות כי הבעל שלי לא רצה לעלות. אז הבאתי... התגרשת מבעלך בשביל לעלות לישראל? כן, כן, ציונות טוטלית. מוחלטת. וואו. לא הכרתי אף אחד. והוא לא בא אחרייך? הוא חשב שאני... צוחקת איתו. כי אף פעם לא עשיתי כלום, גם הייתי פרינססה. שאת לא רצינית מספיק, הוא לא האמין כמה זה רציני. הוא ידע, אבל הוא חשב שתחזרי. הוא חשב שאני לא אסתדר. הוא לא הבין שמדובר באישה רצינית. לא, הוא הבין, היינו נשואים 15 שנה, הוא ידע מי אני בדיוק. איך הוא לא בא? איזה פרייר. הוא אהב אותי כל כך. אז איך הוא לא בא הוא אחריי? אהב אותי כל כך, כי הוא הגיע למקום, קריירה? מה? כן, שהוא לא היה יכול לתת לנו, מה זה מה שהוא אמר, אני לא יכול לתת. מה זה משנה אבל קריירה? יש מלכים שוויתרו על המלוכה בשביל אישה. בשבילנו, בשבילו, אנחנו חשובים היינו, והוא רצה שיהיה לנו אותו רמת חיים שהיה לנו שם, הוא אמר, לא יכול שם בישראל לעשות את זה. אז הוא ויתר בשביל סיר הבשר על האישה? אתם עדיין בקשר? הוא נפטר לפני 10 שנים. והייתם בקשר? שמרתם? היינו החברים הכי טובים, אני והוא. והתחתנת שוב אחרי זה? כן, התחתנתי שוב, הייתי נשואה 34 שנים, התגרשתי, הוא התגרש. את גרושה פעם שנייה? אני גרוש פעם ראשונה, וואלה, את יותר עם תעשה את הטעות עוד פעם. זהו, אני לא מבין, לא חוזרים על אותה טעות פעמיים, לא? אהבתי, התחתנתי, היו לי 34 שנים, הוא לא רצה יותר, סבבה, כל אחד, אני טוב לי. מה שרוצה להגיד לך, למה אתה שאלת קודם, מה אמור... איך קוראים לך? קטיה? קטיה. קטיה.
4 שנים, בלפור, נכון? 3 ומשהו שנים. מה? בבלפור, אני לפחות מפגינים. הייתי שם, נלחמתי, כי הבאתי את הילדים שלי למדינה מדהימה. אבל מה את חושבת? בואי תנתחי רגע. לי מה ביבי לא עושה לו בסדר. הממשלה שהוא הקים, בן גביר, סמוטריץ', הקואליציה היא על הפנים, זה מה שאת אומרת. אבל כי הוא על הפנים, ביבי כבר לא מי שהיה, ביבי פעם היה איש רד, חכם. את כן? לא חושבת שיש לו ויז'ן גם? היום? את חושבת שזה נטו הישרדות על הכיסא? נטו הישרדות. באמת? זה מעניין. נטו הישרדות על הכיסא. אני חושב שעדיין יש לו ממש לא, ויז'ן. ממש לא. הוא, אם אתה, מיד אחרי 7 לאוקטובר, הוא כן. היה מבולבל לגמרי, רואים אותו. כולם אבל היו חיוורים, גם הרמטכ"ל, גם כל המערכת אני לא הייתה אמרתי חיוורת. עיוורים, אני אמרתי מבולבל, הרמטכ"ל, שר הביטחון, כולם שמו את התיק שלהם, המכתב שלהם על השולחן ואמרו, אנחנו מתפטרים, תיתנו לנו. בסדר, אבל הוא פוליטיקאי, הוא עומד לדין הבוחר, הבוחר קובע. הוא צריך להגיד, אני מתפטר, מה גולדה עשתה? גולדה דווקא לא מתפטרה ביום אבל כיפור אחר מיד. כך היא אפילו נבחרה נכון, אחרי ואז הזה, היא- ורק אז היא התפטרה. אבל אחרי המלחמה. שהוא יעשה, שהוא... אז אחרי המלחמה, לא, שהוא יעשה, זה לא, קודם כל זה לא... אם זה כמו מעשה של גולדה, אז הוא צריך, אם הוא נבחר אחרי לא המלחמה, מעשה, להתפטר. כמו מעשה של גולדה, נתתי לך את הדוגמה הזאת, כי זה אישה שנפלה בפח, לא איך שאתם תגידו, אני לא יכולה לדבר היסטוריה איתך. אבל אני יכולה לדבר רגש, אוקיי? כן. אז אני מרגישה, אני חייבת, יש לי היום 8 נכדים. וואלה, 4 ילדים, 8 במזל, שיהיה נכדים, במזל. יש לי עוד ילד שמתחתן, אז יהיו לי עוד נכדים. כן. אני מרגישה התחייבות כלפי הילדים שלי, כלפי המשפחה שלי, זה אני הבאתי אותם. זה אבל את חושבת שעריפת ראשים זה המנגנון כאילו שיביא... למה עריפת ראשים? ראש. אפילו הרמטכ"ל, למה הוא צריך ללכת הביתה אחרי השביעי באוקטובר? הרי גם אלה שהיו לפניו חשבו אותו דבר. הוא הגיע למערכת שכושלת ופשוט המשיך אם אותה. אתה רוצה להיות פייר עם המערכת, כולם שהיו מעורבים, כולם... את לא חושבת שמי שטעה הוא זה שצריך לתקן? את לא מאמינה בזה? אז לכן נתנו לו לתקן עכשיו. לרמטכ"ל כן, כן. והמפכ"ל. אבל אבל ביבי עושה משהו לתקן. ביבי סיכן כל הקשר שלנו עם ארצות הברית, שזה, אם לא היה ארצות הברית היום, אנחנו היינו במלחמה עם מקל אבל מה זה סיכן? ואבנים. יש לו איזושהי אסטרטגיה מסוימת שמתנגשת עם ה... זה האגו שלו, זה הזה שאני... את חושבת שזה אגו? אגו בגודל של העולם. לא, אין לי ספק שיש לו אגו, אבל לכולם יש שם אגו, גם ליאיר לפיד יש אגו, ולליברמן יש אגו, ולגנץ יש אגו. יש פוליטיקאי בלי אגו? אם לא היה להם אגו לא היו הולכים אני ראיתי לפיד בלי אגו כשהוא ויתר חיזבאללה? לא, מי זה חיזבאללה? לא, הוא ויתר להם בצינור גז שם. ושם זה היה משא ומתן, והוא ויתר לבנט. הוא ויתר לבנט, איפה היה האגו שאתה אומר שיש ליאיר? לא, אין. מה זאת אומרת הוא ויתר? זה מה שהם סיכמו. שהוא יהיה ראשון כאילו? שבנט יהיה ראשון? כן, כן. אז זה לא, אצל יאיר לפיד אין עניין של אגו. אוקיי. אני רוצה להאמין בזה, אני הצבעתי לו, אני יש עתיד, לא יודעת אם אני אצביע עוד פעם, באמת לא יודעת, כי אני חושבת שמה שהוא עושה, too little too late. הוא היה צריך לעשות... אוקיי, אז יכול להיות שאין לו אגו. אני שם את זה, אני סקפטי קצת לגבי זה, אבל מה הוויז'ן שלו? הוא רוצה... הפרדת דת ומדינה? נכון, והוא רוצה שלערבים יהיו כאילו, אין לך מה להפסיד, אני באמצע זה. אם אין לך מה להפסיד, אז אין לך מה להפסיד. לערבים ביום שיהיה להם מה להפסיד. איזה ערבים שלנו? בערביי ישראל את מדברת או הפלסטינים? לא, פלסטינים. פלסטינים, ערביי ישראל הם ערבים שלנו. הם בסדר, הם בסדר? גמור. אני יודע, עוד בסדר. לא נתקלתי אתה יודע מה, איפה נפלנו? בהתנסות. בהתנשאות. התנסות, כן. אני מסכים איתך. חשבנו, הם בחיים לא היו להם את הטכנולוגיה, בחיים הם לא הצליחו לעשות כלום. ארוגנציה. כן, ארוגנציה. ארוגנציה. נכון, זה מה שהיה לנו גם ביום כיפור. היום זה היה נטו זה. לא האמנו שהם יכולים, ונרדמנו. בסדר, אולי קיבלנו מכיר את קריאת ישראל? השכמה. אתה מכיר את ישראל? את ישראל המדינה אני מכיר. ישראל, ארץ ישראל אני מכיר.
שלום רב. שלום רב. זה פרטי, זה לא... למה אתה אומר ככה? צלם אותם, עושה וידאו. עושה וידאו. רגע, אתה סורג? הנה, אתה רואה? תלמד אותו. הוא נראה לי אני מסתכל בשביל ללמוד. נלמד אותך, אפרנטיס. שרון, נלמד אותך. אותי? כן, אני- למה? אני מקרה אבוד. יאללה, יותר אין מעניין מקרה מאיתנו, אבוד. מה זה? בוא נתחיל מהשם שלך. שלום, לי קוראים ניצן. ניצן? כן, ניצן שחם. ניצן שחר. ומה מביא אותך לפה? מה עושה בחיים? אני בדיוק חזרתי, אני מנחה קבוצות בארגון שנקרא גשר, אם אתם מכירים. לא, מה זה הארגון הזה? ארגון שמנסה ליצור יותר פתיחות וקרבה בין המגזרים השונים בחברה. בחברה הישראלית, בתוכו. בחברה הישראלית. באמצעות מפגשים בין בני נוער בעיקר. יפה. תיכונים, חרדים. דרך בתי ספר או גם דרך תנועות נוער? בעיקר בתי ספר או דרך כוחות הביטחון. אהה. אז אתה מרצה כזה בבתי ספר? כן, אנחנו עושים... או שזה דרך פעילות ולא הרצאות? זה חיה כאילו פעילות חיצונית שהבית ספר מביא. אז זה מין פעילות חווייתית כזאת בטח, כאילו ליצור את הקשר. חווייתית ולימודית, בעיקר דיונים, בעיקר שיחות. ואתה קוצרים פירות? אתה לסרוג איתנו? כן, יש. בטח. בטח שיש. ומאיפה אתה יודע לסרוג? בטח. למדתי בפנימייה, נביא לך שלמדתי כיסא? לא, בתיכון. אני אסתדר. בתיכון? איזה צבע לבן מה מאוד. מה יש לי? זה היה מקובל שם לסרוג? בקרב הבנים בלבד, כן. בקרב הבנים היה מקובל לסרוג? חייבים להמשיך את בא לך, כן. מסרגה אחת. זה קצת נגד החשיבה האינטואיטיבית. זה היופי, בוא כן. נראה איזה מסרגות יש. בפנימייה זה נשמע קשוח כזה, והכל מצ'ואיסטי וזה, וכאילו סריגה נתפס משהו פמיניסטי. מצאתי שקית אחת שמצאתי, אבל אני יש... כאילו מה אתה אומר? אני מרובע, אז למה אתה לא סורג? כי אני לא יודע, אני יודע דברים אחרים. אבל אני ואם... לתת בעיקר, אתה רוצה? זה דווקא נכנס לי בריבוע. תשמע, אני עדיין לא מאמין שאתה בן 70. 70 בחודש. 70 בחודש אפילו. לימדה מישהו אחד, עוד מישהו יצטרף, בעיקר בנים. יש לי גם נכד שלמד מהאינטרנט לסרוג. טוב, תשמעו חבר'ה, מה אני אגיד לכם? אתם על הכיפאק, אין לי מעבר לזה להגיד שום דבר. אז הוא קצת... אתה קלטת שכבר סרגו 20 קילומטר? שאתה סרגנית יותר לא ידעת את זה אפילו. היא אמרה כמה קילומטרים. 20 קילומטר. אמרתי לה שזה צריך להיכנס לגינס. כן, זהו. זה יכול להיכנס לשיא גינס. לא ראיתי אף טלוויזיה, אף עיתון שבא לעשות כתבה עם הבנות. על זה שסורגים כאן. אני לא מבין איך הכתבים של ערוץ 12, אני אשלח להם, אני אעלה את זה ביוטיוב, אני אשלח להם לינק, כן, מעולה. ואולי הם ישלחו לפה. אז אנשים גם לא באים, אבל לא יודעים איזה אנשים לא, הם כל הזמן עם הפרשנים באולפנים וזה, זה לא, איזה אנשים מדהימים יש כאן, באמת. הם לא מסתובבים יותר מדי בשוליים של הזה, אבל יש כתבים, יש את כתבות יום שישי, יגאל מוסקו וכאלה, זה תפור עליהם. יש המון פרויקטים. נורא מעניין. טוב, כמה מילות סיכום. שעומדים על הראש בצורה זו וזו. אני חייבת למשפחה, לילדים ולנכדים שלי מדינה יותר טובה, כמו שפעם היה. אמן. אז אני כן מאמינה שאנחנו יכולים להגיע לזה. אבל אני חושב שזה צריך להתחיל מלמטה ולא מלמעלה, כאילו, אני חושב שזה צריך לקרות בעם עצמו. אנחנו, ברור שזה בחינוך, אבל זה כל כך הרבה שנים. אני חושב מיזמים כמו המיזם גשר של ניצן, נכון? ניצן? לי קוראים ניצן. ניצן, מיזמים כמו של ניצן פה. לא מיזם שלי, זה ארגון. לא, זה לא המיזם שלך, זה המיזם שאתה שותף בו, בסדר. יפה. אני חושב שזה הכיוון. זה גם וגם וגם. זאת אומרת, אני מאמין שאפשר מחלוקות, צריך פשוט לדעת איך לדבר. גם אם לא מסכימים. זה תמיד נכון. ואני חושב שאת זה קצת איבדנו, את היכולת לדבר כשיש חוסר הבנה, חוסר הסכמה. ואני חושב שהרבה תרם לזה הרשתות החברתיות, שהן בנויות על השיסוי. זה משהו, הרבה אומרים שזה ביבי או לא ביבי וזה, אבל אני חושב שזה הרשתות החברתיות בעיקר עושות את הדברים האלה, כי זו תופעה שקורית בכל העולם, שיש הקצנה בין קבוצות, שהיו ביניהם מחלוקות. וזה קורה בגלל שהרשתות החברתיות הן מלבות, הקצנה, זה מושך יותר רייטינג. יש להם תרומה גדולה, כן.
והבעיה שהפוליטיקאים רוכבים על הגל הזה של הרשתות החברתיות בצורה הזאת. טוב חברים, הגענו לשעה, אני מסיים. אתם רוצים עוד מילות סיכום? ניצן, מה יש לך להגיד? שעה ככה אתה מצלם אותנו? שעה כבר הגענו, כן. אנחנו עדיין לא יודעים עם מי אנחנו מדברים ובשביל מה, אבל... מה, אמרתי לך את השם שלי מההתחלה, שרון. נכון, מה אתה הולך לעשות עם זה? אין לנו מושג. אני אעלה את זה בפייסבוק ואקווה לתפוס לייקים. מחפש תשומת לב. לפחות הוא תקשיב, ישר. אני עושה... שילמת את הכלב, קוראים כי לי מה צן. שהביא לך לייקים זה לא אנחנו. רק כלב, לא, זה חתולים, חתולים מביאים לייקים, הנה הכלב. ניצן, אני מתנדבת. כל מה שאני רוצה זה לייקים, סתם. לא רוצה כלום האמת, זה בשבילי. אני מתנדבת, כל השלושת השבועות הראשונים התנדבתי במסעדת אחים. אני מבשלת. מה זה? מסעדת מבשלת אחים. לחיילים? מסעדת אחים זה מסעדה של, יש 3 מסעדות, 3 אחים, ויש מסעדת אחים שזה באבן גבירון. נתינה כמו זה לא ראית. היינו מוצאים 30,000 מנות ליום. 30,000 מנות? מה זה המספרים האלה? 20 קילומטר? 30,000 מנות? 30,000 מנות ליום, ב3 שבועות היינו 25,000 מתנדבים. אחר כך הם צריכים לחזור לעסק, הם צריכים להתפרנס. ואז התחלתי לעבוד בעוטף עזה, בחקלאות. חלקני ועוד בחורה, היום אנחנו 8. כל חמישי אנחנו מתנדבים במושב יחים, שזה מושב של תימני ליד שדרות, שהם הגיעו לשם ויעברו, והמושב מפונה, אז אנחנו כבר משפחה שלהם. כל הכבוד לך. זה ימי חמישי, זה ימי שישי, ימי שבת, אנחנו בוחרים ברשימה שיש בסייט, אנחנו בוחרים מי צריך, ואנחנו הולכים. שיקמנו כבר 2 יישובים? מושבים? תשמעי, כל הכבוד. זה ממש מחמם את הלב לשמוע מה שאת מספרת, ממש. זה מה שאני עושה בחיים שלי. יופי. חווה, מילות סיכום? הוא בערך בגילך, וכמה אתה אמרת? 24? שאנשים יבואו, באמת יביאו שזה את ממש דעתם, מעורבב, יש- יצאו מהספה. אני יודעת. אמן. כבר מישהי שאלה... אני מקווה שזה יעזור, אם יראו את הסרטון, ישמעו אותך, אז יש לנו, יפעלו תגיד בהתאם. להם שיש לנו 3 שבועות. תגידו שיש פה הופעה של אביב גפן או מישהו וזה, אז אולי אז יבואו. כולם יבואו. טוב. אילנה, את רוצה להגיד איזה מילות סיכום לוידאו? אני מציעה לכולם לקרוא Team of Rivals. Team of Rivals. וואלה, אז יצאנו פה גם עם המלצת קריאה לספר. לגמרי. אני מעדיף לעשות בצ'אט GPT, תסכם לי את הספר כאילו ו... צורק. חבל לסכם, זה יותר מדי ספר טוב. זה כמו לסכם את אנה קרנינה, מה פתאום לסכם? אני בבגרות שלי בספרות הלכתי לספריית וידאו, לקחתי את הקלטת וקראתי מה כתוב מאחורה. הפסדת. זאת אומרת שלא רק שהוא עצלן, הוא עצלן בריבוע. כי הוא קרא רק לא, לאחורה. עצלן רמאי. בריבוע. זה ה-TLDR של פעם, זה העמלק, ארוך מדי לא קראתי מה שנקרא. תשמע משהו, אני מלמד בבגרות בספרות. אתה מורה הייתה לספרות? אחת, כן, שהכריחה אותי להראות לבת שלה את הצגת תיאטרון בווידאו על הספר או אני לא יודע מה. לא הסכמתי, אז הילדה עזבה אותי. עוד פעם, האמא הכריחה אותך להראות את הצגת תיאטרון? את הספר, את הספר. במקום שהיא תקרא את הספר, שתראה הצגת- לראות את ההצגה, ואתה לא הסכמת. בווידאו, ביוטיוב, שזה בשעה וחצי. מה, היא לא יודעת לשתות? למה לא הסכמת? למה לא הסכמת? רצה שזה יהיה חלק מהשיעור, כי זה לא אבל למה ספרות. לא הסכמת דווקא? זה לא ספרות. אני מלמד ספרות, אני לא מלמד מחזה. אבל אתה יכול לעזור היא להם. יכולה לעשות את זה לבד. איזה ספר זה היה? בקיצור, האמא בקיצור- עזבה אותי. האמא עזבה. איזה ספר זה היה? אני אסתכל. אני לא זוכר. אולי המלט, לא יודע, משהו. לא יודע. אז אתה לא בקטע של לקצר, אתה בקטע של להעריך. אתה מאמין בלהעריך. נו, אז למה? עברית. טוב, בגלל זה אולי לי היה 5 בספרות, הנכשל היחידי בבגרות. לימדתי משהו, כן. יפה. אני חשבתי שהם מקפידים ללמד גם באנגלית. לא, לא, מה פתאום באנגלית. צבא ללמוד עם אנגלית. דוד, אתה רוצה לתת איזה מילות סיכום? כן, שתסיים את ההקלטה כבר. מצוין. מקובל עליי. ניצן, משהו, איזה מילה אחרונה? תגיד אותו דבר. יאללה, אז הנה אנחנו מסיימים את ההקלטה ונעלה אותה.